אנחנו למוסף הצרכנות שלנו, ברקוד. נתונים חדשים חושפים כי ישראלים רבים מעדיפים להזמין היום מלונות בחול דרך אתרי האינטרנט הגדולים כמו בוקינג או אקספדיה. אבל נוגניר נאמן, את מביאה לנו היום את הצד האפל שלהן, מעמלות ענק ועד מכירת התואר מלון מועדף. שלום תמר, סוכני הנסיעות הישראלים צופים בעיניים קלות במגמה ההולכת וגדלה של הזמנת מלונות בחול דרך טריווגו, הוטלס.קום, אקספדיה, קייק, טריפ אדוויזר וכמובן בוקינג. הסיבות? האמון הגדול באתרים האלה, הנוחות שבהם, העובדה שבאתר המלון אין מחיר זול יותר, וגם בגלל התחושה שיש לנו שההזמנה דרכם חוסכת את עמלת התיווך, עמלת תיווך גדולה של סוכנויות נסיעות ישראליות. תחושה שמיד נראה רחוקה מהמציאות. הנה הכתבה שהכנתי עם רכזת מערכת ברקוד, ליאור ורוצלבסקי. כאשר אנחנו יוצאים לחופשה מחוץ לארץ, שני מרכיבים מרכזיים מהווים את עיקר ההוצאות הכספיות שלנו, טיסה והמלון. אבל בזמן שרוב הישראלים עדיין מעדיפים לקנות את כרטיסי הטיסה שלהם לחול באמצעות סוכן נסיעות, כן, כזה של פעם, או סוכנות אינטרנטית, הזמנת המלונות היא כבר עברה מהפך. נטו באינטרנט. דרך כל מיני אתרי אינטרנט. קניתי דרך האינטרנט. הכל הפך נגיש, אין יותר מידע סודי על מלונות סמויים בידי הסוכנים. מאות ואלפי מלונות בכל יעד ויעד בעולם נמצאים במרחק של הקלקה. בדרך כלל אני מזמינה דרך בוקינג.קום. בוקינג בעיקר. דרך בוקינג. דרך בוקינג. טריווגו. בוקינג. אני בדרך כלל סומכת על טלסקום בית. אני תמיד מזמיני בוקינג. תמיד אני דרך בוקינג. רק תגלשו, תקבלו פירוט על המקום וגם דירוג של גולשים. כי נותן לך את כל ההצעות הכי זולות. יותר זול, יותר מהר. זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר זמין לי. ועם הנגישות האינסופית, לא מעט ישראלים מרגישים היום שבאמצעות אתרי האינטרנט הם בקלות חוסכים את דמי התיווך שגוזרים הסוכנים על כל הזמנת מלון. מה עם סוכן נסיעות? אתם לא מזמינים דרך סוכנים? מלונות לא. כי הם לוקחים עמלה, אנחנו יודעים את זה. את מכירה את התחושה הזאת שאולי הרבה מאוד ישראלים מרגישים שסוכן זה סוג של פרזיט, מישהו שיושב על העסקה שלך וגוזל ממך כסף. אנשים חושבים שבגלל שהם רואים דברים באינטרנט, אז נחסכת להם עמלת התיווך. זה ממש לא נכון. להפך, בוקינג ואקספדיה וכל אותם מקומות לוקחים עמלת תיווך לפעמים גבוהה יותר מהסוכן. אף אחד לא יודע את זה. אבי, כמה משלמים היום? מה המחיר שתיירים מגיעים הנה ללילה בעונה הזאת שבה אנחנו נמצאים? המחיר לזוג בין 130 ל-150 דולר לינה וארוחת בוקר. 150 דולר? כן. וכמה מתוך זה הולך לאתר ההזמנות? אנחנו משלמים סדר גודל של בין 15% ל-20%, זאת אומרת בין 25 ל-30 דולר לאתר ההזמנות באינטרנט. אתר בוקינג הוא חלק מקבוצת הענק פרייסליין, שיש לה גם את המותג קייק ואתר השוואת המלונות אגודה. בשנת 2015 הרווח הנקי של בוקינג עמד על 2,550,000,000 דולר. רווח, לא מחזור. המתחרים הגדולים הם קבוצת אקספדיה, שפועלים גם עם השם טריווגו או הוטלס.קום. המחזור השנתי שלהם ב-2015 היה יותר מ6.5 מיליארד דולר. הרווח היה קרוב למיליארד דולר. ויש גם את טריפ אדוויזר עם מחזור מחירות של יותר מ1.5 מיליארד דולר בשנה. ואת כל הכסף הזה עושים אתרי האינטרנט להשוואות מחירים והזמנת מלונות, בלי שיש להם מלון אחד או חדר אחד פיזי באיזשהו מקום בעולם. כל הכסף שלהם הוא מתיווך, והם למעשה סוכני הנסיעות הגדולים ביותר בעולם, לטוב ולרע. לפני כן רוב המלונות עבדו וקיבלו את העבודה בעיקר דרך סוכני נסיעות, ואז התחילו להיכנס אקספדיה, בוקינג.קום, אגודה ואחרים. מלונות בודדים פתאום קיבלו הזדמנות ופלטפורמה שווה גם למלונות ולרשתות בינלאומיות, כי המלון פתאום הופיע באלפי מקומות בכל העולם, וזה היה דבר מבורך. בנוסף לכך, העמלה שאיתה התחלנו הייתה עמלה סבירה. לבוקינג.קום העמלה הייתה משהו בסדרי גודל של 15%, כאשר העמלה ששולמה לסוכנים הייתה גבוהה יותר. אבל בעשור שחלף, הרבה אורחים עברו בהרבה אתרים, בהרבה מאוד ערים, בהרבה מדינות בעולם, וחברה שמתווכת בין מיליוני אנשים למיליוני חדרי מלונות, יכולה להרשות לעצמה להכתיב את התנאים. מסך הלקוחות שלנו, 60-70% מהלקוחות מגיעים דרך אתרי, בעיקר בוקינג ועוד אתרים אחרים. מנסים לשכנע את בתי המלון להפוך לבית מלון פריפר. בית מלון פריפר זה אומר שהמלון ישלם הרבה יותר אחוזים, אבל בוקינג בעצם שם אותו בעמודים הראשונים ונותן לו איזושהי סוג של עדיפות.
כך נראה אתר בוקינג, כולם מכירים. סימן הלייק הזה, מה שנקרא מועדפי בוקינג, נקנה בכסף רב. רוצה להיות מועדף? תעביר בבקשה לבוקינג הרבה מעבר ל-15 או 18 אחוזי תיווך סטנדרטיים. תראה לי את התוכניות של העמלה רגע, תתחיל מהכי נמוך שיש. זה 15 אחוז הכי נמוך. אוקיי, ומכאן לאן עוברים עכשיו? וגם אז זה 50 אחוז, אה? אתם שומעים את קולו של מם, מלונאי ישראלי ותיק המבקש להישאר בעילום שם, אבל נתן לנו הצצה נדירה אל מערכת ניהול העמלות שלו בבוקינג. תסתכלי, 35 אחוז. בוא נעשה, תעלה ל-50 אחוז, יאללה. תעלה ל-50. עליתי למקום הראשון. כל העלאה באחוז העמלה שהמלונאי מוכן לשלם, מקפיצה אותו לעמודים הראשונים באתר. הרי אף אחד לא רוצה להיות קבור אי שם בעמוד העשירי. עכשיו בואי אני יורד ל-40, אני במקום השלישי. אבל ראית איך זה זז? נופל למטה. ככה זה. לצורך העניין יש יום אחד שאני רואה שהביקוש מאוד חלש במלון, אז אני חייב להגדיל את העמלה שאני משלם לבוקינג בשביל שלקבל חשיפה יותר טובה. ואז החשיפה מביאה לנו עבודה, אבל העבודה הזאת יש לה מחיר. המחיר הוא 35% עמלה לפעמים. נוגה, את נוסעת היום לחול, נכנס לאינטרנט, הזמנת מלון. קחי בחשבון שעל ה-1,000 שקל ששילמת על המלון, 200, 300, 400, 500 שקל לא הולכים בכלל למלון. זה לא הולך לכיס של המלון. לא לכיסו של המלון ולא לכיסם של סוכני הנסיעות. בשבוע שעבר. לא האקרופוליס או הצזיקי המשובח בבירת יוון הם שמשכו בשבוע שעבר מאות סוכני נסיעות ישראלים להגיע לעיר, אלא תחושת המשבר המשותפת של סוכני הנסיעות הישראלים והיוונים. רצון לשתף פעולה ביחד, לעשות סיעור מוחות, איך מתמודדים עם האתגרים הלא פשוטים של הענף. Before we started the interview, you told me that all the big websites are screwing you over. Yes, they're screwing us over, yes. This is truth. They take our job, they take our customers, and they have convinced the consumers that this is the right way to travel. The worst thing that happens with most of these companies, they are based in benefit countries, they don't pay taxes. So we've been screwed to pay taxes to save ourselves, and these guys, they don't pay a penny. גם סוכני הנסיעות הישראלים משלמים מיסים בישראל ומבקים כל נוסע שמדלג עליהם בדרך למלון בחול. הם גובים 25%, 30%, הם בדיוק סוכן כמו כל סוכן אחר, רק הם סוכן כוחני, אגרסיבי, שמטה את התוצאות לטובתו, ואנחנו שבועים בקונספט הזה שכאילו אנחנו טכנולוגים, עושים לבד את העבודה, אף אחד לא גוזר עלינו קופון, ממש לא. 16% מהישראלים מצהירים היום שבנסיעה שלהם לחול הם בכלל לא מזמינים מלון. חלקם מפליגים, אחרים מזמינים דירות ב-Airbnb או ישנים אצל חברים, משפחה, טיול מאורגן. רק 4% מהישראלים שטסו השנה לחול הצהירו שמזמינים את המלון שלהם דרך האתר של המלון. 7% מהישראלים הזמינו מלון באתר אינטרנט ישראלי. עוד 16% עשו זאת בשיטה משולבת. התחילו את ההזמנה באתר אינטרנט ישראלי וסיימו אותה בשיחה עם הנציג הטלפוני. 24% מהישראלים עדיין מזמינים מלון בחול דרך סוכן הנסיעות, בפגישה איתו או כמובן בשיחה טלפונית. 33%, כלומר אחד מכל שלושה ישראלים, אחת מכל שלוש הזמנות, נעשית באתרים הבינלאומיים הגדולים. בקרב אלה שטסים הרבה, יותר משלוש פעמים בשנה, אחוז המזמינים באתרי האינטרנט הבינלאומיים גדול יותר. אנחנו מדברים על אקספידיה, בוקינג, קאיה, קוטלס.קום וכדומה, 44%. למה קנייה ישירה דרך אתרים של מלונות לא זולה ב-25%? כי אותם אתרים מחתים, כתנאי לכניסה לאותם אתרים, לאותם אתרי אונליין, הם מחתימים את המלונות שאסור להם למכור או להציג מחיר זול יותר באיזשהו מקום. כן, בוקינג בחוזה שלהם דורשים מהמלונאים, כפי שאתם רואים, לא למכור בשום מקום אונליין, כולל באתר המלון, בזול יותר. ולא, לא רק לכם זה נשמע שהצרכנים בכל העולם הם הנפגעים מהדרישה הזאת. גרמניה הייתה המדינה הראשונה שבעצם באה ואמרה לבוקינג.קום ודומיו, עד כאן אסור לכם למנוע מבתי המלון השונים להציע מחירים נמוכים יותר באתרים שלהם, כי בראש ובראשונה זה פוגע בצרכן ובטובתו, ומכאן כבר עברה לצרפת, למדינות נוספות באירופה. לנו כצרכנים היום אין הרבה מה לעשות. אמיצים יכולים להגיע בערי הבירה ברחבי העולם למלונות שונים בלי הזמנה
ולבקש מחיר נמוך משל בוקינג או אקספידיה. אתה מגיע לקבלה, אתה מראה להם את בבוקינג את המחיר X, האם להזמין לפי בוקינג? לא, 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 תזמין ישירות אצלנו, וכמובן שהמחיר יהיה יותר זול מה שמופיע בבוקינג. כמה כסף אפשר לחסוך ככה? במינימום זה 10% ללילה, לפעמים זה מצליח ליותר, אתה גם יכול להגיע עד 20%. ועד שהרגולציה הישראלית תתערב גם היא בבעיית הכתבת המחירים של אתרי הענק, נסו לחפש מלון לפי דירוג הגולשים ולא לפי לייק מומלצים ממומן. ובחזרה לאתונה, אחרי 3 ימים אינטנסיביים, סוכני הנסיעות שיצאו מהכנס משוכנעים שדווקא משום שאתרי הענק דלים, המקום שלהם רק התחזק בקרב הנופשים הישראלים. כל אותם מנועי חיפוש יושבים על אותה מערכות הפצה שהסוכנים שלנו יושבים עליהם. הם יודעים שאת רוצה מלון בוורשה, הם יציגו לך את המלון בוורשה שמקבלים עליו הכי הרבה קומישן. הם מתווכים לא אובייקטיביים. הם מתווכים שמקבלים הרבה מאוד כסף כדי להמליץ על מלון כזה או אחר, ולא משתמשים בשום המלצה אישית שזו מטרתה של סוכן הנסיעות. להבדיל מהסוכן, שיציע לך את מגוון האפשרויות, כי הוא רוצה אותך, כי הוא צריך אותך, כי הוא רוצה שתהיי מרוצה ותחזירי עליו, הוא רוצה לטפל בחוויית הלקוח שלך. זה לא פשוט, ההתמודדות. לא. מותו של סוכן? לא, בשום פנים ואופן לא.